מכירים את האנשים האלה שרעבים ב-10 בבוקר? אחי, מה קורה? אתה בא לצהריים? מה צהריים? 10 בבוקר. מה, אנחנו בצבא? מה, אנחנו נהגים מסעית שקמים ב-5 בבוקר? ואני שומע את החברים האלו שהם מגזימים עם התיאורים. מגזימים? אני גובע. מת. נדבקה לי הבטן לגב. אני יכול לאכול פיל, סוס, זה לא קשה. שמעו סיפור. אתמול הייתי רעב ולא היה לי כוח לזוז. אמרתי, טוב, אולי קפיטריה? אבל זה רחוק. זה מלא זמן ללכת. ולרדת במעלית. ואז שוב ללכת. אני אצלן. ופתאום, בא חבר משום מקום, ואומר, טוב, בוא נזמין ג'אנק פוד. שלום, אני רוצה להזמין לאכול. מה זאת אומרת מה? אוכל. אוקיי, את רושמת? בלי פטריות, בלי חציל, בלי מיונז. וגם בלי וינגרט לייט, מהדורה מוגבלת, תוצרת הבית. אחי, כאילו מה קורה? רוצה אולי גם בלי טעם? ואז החבר שמצטרף להזמנה, לוחש כל שנייה, ותגיד לה גם בלי חרדל. ועם מלא כוסות. ושלא תשכח סכום הקמצני. אחי, לא. שומעים! ואז מגיע החבר שלא יודע להסביר את עצמו. אחי, שתביא לנו גם מהירוק הזה שמטפטף מהפיתה ונוזל כזה על הפה. גם את הדבר האדום הזה שצומח מהאדמה ועושים את הקטשופ. אח שלי, זאת עגבנייה. בסוף הזמנו, והגיע כל השיט הזה. והוא שהזמין אכל מכל הלב, ורואים את זה. אז אמרתי לו כזה, אחי, יש לך פה... פה? לא, לא אחי, פה. כאן? פה, פה, פה? כן, כאן, כן. תמות! בקיצור, מה אוכלים?